הלומי קרב PTSD זו בעיה לאומית. ללוחמים עצמם, למשפחות, לצה"ל, למשק הלאומי ולעם ישראל. בחודש ספטמבר 2025 משרד הביטחון מאשר אסון לאומי. קצב קליטה של 1,000 נפגעי נפש חדשים בכל חודש, בנוסף ל-600 נוספים ממלחמות קודמות. סך הכל 1,600 מצטרפים לחודש. כל אלו דורשים טיפול מיידי. בפועל המערכת לא מסוגלת לקלוט ובוודאי לא לטפל שוטף. התחזית לשנת 2028, עוד שנתיים, היא איומה. 100,000 פצועים, מתוכם 50,000 מתמודדי נפש. מבקר המדינה תוקף, אגף השיקום נכשל, לא עומדים ביעדים, נכי צה"ל מתלוננים. משרדי הממשלה לא מסוגלים לעמוד בקצב, אין מיקומים, אין מבנים ואין מטפלים. דוח הכנסת האחרון חשף נתון מצמרר. ישנו עובד שיקום אחד בלבד לכל 850 הלומי קרב. ובאין טיפול מגיעה ההתאבדות. הלומי קרב מתאבדים. על כל מתאבד יש 7 ניסיונות שלא הצליחו. המתאבד ינסה פעם אחר פעם אם לא נציל אותו בזמן. לפני 5 שנים, לאחר ניסיון ההתאבדות של איציק סעידיאן בחזית משרד הביטחון, הבנו שהממסד חסר אונים. ושאלנו, מה אנו כאנשים פרטיים יכולים לעשות למען המסכנים האלו, למען הילדים שלהם, למען אנשים שהגבר שלהם חזר, צועק בלילה, משתין במיטה, דיכאוני, מכה את הילדים, שיכור, מפוטר מעבודה ומעשן סמי הרגעה. התוצאות מוכיחות כי הטבע הפתוח, החקלאות, בעלי החיים מרפאים ומצמיחים מחדש. החלטנו לתרום חווה חקלאית בטבע הפתוח עם מבנים לטובת המפעל החסד הזה. מנהל אותו הלום קרב שזו התרפיה שלו. ואז הגיע 7 באוקטובר. אלפים הצטרפו למשפחת הלומי הקרב. והנה עוד קיפוח של הצפון. אגף השיקום הכין 7 חוות חוסן במרכז ורק חווה אחת לכל תושבי צפון. באוקטובר 2025 המציאות הרגולטורית השתנתה. החלטות רמ"י 5845 ומשרד החקלאות מאפשרות שימושי מרפא בקרקע חקלאית. המדינה פותחת כמו בארצות אחרות שימושים שיקומיים רפואיים בטבע הפתוח. הפרוטוקול הרפואי הוא ברור, יחידת השגחה ואיזון נפשי, Stabilization Units. צריך לשמור על רצף טיפולי של 24/7, Continuation of Care. בלילה מתעוררים הסיוטים וחובה למנוע סכנת חיים. הכנו תכנון מוקפד לטפל ב-200 מטופלים במקביל. תכנון רגיש לסביבה, ללא בטון, רק מבנים יבילים, ארעיים ודקורטיביים, החבויים בתוך חורשה ובוסתן גדול. אין בעיית נראות סביבתית, השטח מרוחק ובלתי נצפה, כולל מכביש 90 בשל הפרשי הגובה הטופוגרפיים. כמה מאות מטרים נמצא יער אשכול עם מרחבי שהייה בטבע, במקום לבזבז כספי מדינה על יער בחול. יבנאל תהיה מרכז שיקום ומרפא לאומי לתושבי הצפון. השגנו תורמים פרטיים בארץ ומחול, כולל משפחות נפגעים. חוות השיקום תייצר שגשוג כלכלי מקומי, מקומות עבודה למטפלים ואנשי תחזוקה. ועכשיו אליכם חברי הוועדה המחוזית וגורמי התכנון. בבקשה, תהיו שותפים בלב ובפעולה. ההחלטות שלכם קובעות את עתיד הנפשות של הילדים שלנו ואת עתיד נפגעי הצפון. חיילים בתחילה ואולי אזרחים בהמשך. אתם לא רק מאשרים בירוקרטים, אלא שותפים אקטיביים במתן פתרון לאלפי מטופלים. המדינה זועקת, המשפחות מתחננות לפתרון, התורמים נרתמו, הלוחמים מחכים. אתם המצפן שמוליך אותנו בדרך הקצרה והמהירה לעזור לנפגעים ומשפחותיהם. אתם תצילו את המתאבד הבא ותצמיחו מחדש את הנשמות הקרועות של בנינו ובנותינו. בידיים שלכם לתת להם חיים מחודשים. עזרו לנו לעזור להם.